תקשיבי לעצמך, תעצרי, תקשיבי. חברים, יש איזה משהו שוואו, פשוט וואו, לעצור שנייה ולהגיד לכם, תקשיבו מה אנחנו אומרים לכם. אולי בזכות חודש הרחמים והסליחות תפסיקו ללכת אחרי המקומות האלה, שאתם אומרים, תקשיבי לעצמך, תקשיבי. יש היום כזה טרנד כזה של כאילו, תקשיבי לעצמך, תעצרי, תקשיבי. למי אתם מקשיבות? מי זה המקום הזה שאתם מקשיבות אליו? אתם יכולים לדעת שאולי אתם מקשיבים ליצר הרע שלכם ואתם לא יודעות. הספרים שלנו מדובר, אם זה טניה, אם זה מכתב מאליהו, אם זה ליקוטי מוהר"ן, אם זה רבנו ארי, אם זה הרמח"ל, כולם מדברים את אותו דבר בדיוק. שבעצם הקול הזה שאנחנו שומעים, זה לא הקול האמיתי. איך מגיעים לקול האמיתי? איך אני יודע להבחין בקול אמת שחיי הרוח תלויים בו לקול שהוא לא אמיתי? זה הקול הזה. זה הנפש הבהמית. אתם מקשיבים והולכים אחרי הנפש הבהמית. איך לא מקשיבים לנפש הבהמית? איך עושים את זה נכון? אתם מלמדים את ישראל, ואתם שולחים אותם לכתובת שהיא לא נכונה. אני אומר לכם את זה ממש ניסיון של שנים, עד שהשם ריחם עליי להבין את זה. אתה רוצה להיות מרצה, אתה רוצה להיות מנטור, לא משנה מה אתה רוצה. בסופו של דבר בעצם משנה מה אתה רוצה. בסופו של דבר, מה אתם עושים? מי רוצה להיות העני הזה? העני הזה. לקול הזה לא מקשיבים בכלל. אנשים מתייעצים עם הצ'אט, הפך להיות החבר הכי טוב שלהם. הלו, לצ'אט אין יראת שמיים, אין דרך, אין מפגש עם השם יתברך. הצ'אט בחיים שלו לא פגש יער, לא פגש נקודת התבודדות, לא פגש נקודת חבר, לא פגש כלום, הוא יודע לדקלם יפה. ובמי זה נוגע? עוד הפעם, זה להתעלס באהבים ממי? עם היצר הרע שבתוכי, תקשיבי. רק אומר לך, אם אתה לא תדע להבחין בקולות האלה, אתה מוריד ואתה טועה ומטעה. ואל תוריד את ישראל, כי מי שמוריד את ישראל ולוקח אותם לכתובת הלא נכונה, כתוב מחשיך שמיים וארץ. מחשיך שמיים וארץ. בונה שמיים לא אמיתיים. זה לשון הליקוטי מוהר"ן. כמה צריך יראה, הכנעה, ענווה, הקשבה, הסכמה, זמן להקשיב. עד שיפתח לך הלב, שיפתח הלב, אתה אולי יהיה לך קור טוב של להבין מה זה נקודת אמת, מה זה קול של אמת. עד אז, אל תלכו אחרי המקומות האלה.